חושבים שאנחנו מדינת ירושלים, אבל אנחנו המדינה כולה. גם ירושלים, גם צפון, גם דרום וגם תל אביב. כל המדינה רוצה רפורמה משפטית. רפורמה משפטית, העם דורש רפורמה משפטית. אחים יקרים, אנחנו אמיצים, אנחנו נחושים, אנחנו מאמינים, ואנחנו יוצאים הלילה הזה לדרך חדשה, לדרך של תיקון היסטורי. אנחנו יוצאים לדרך שבאה לתקן מהפכה משפטית שהחלה לפני 30 שנה בחשכת ליל, בשעת לילה מאוחרת, כשגנבו את החוק במיעוט קטן. ואז בא איש אחד, אהרון ברק שמו, ובמהלך מתוחכם גנב את הכוח מהעם, גנב את הכוח מההורים שלנו, גנב את הכוח מהילדים שלנו, גנב את הכוח מאיתנו, ונתן אותו לחבורה של משפטנים. והלילה הזה אנחנו אומרים לא עוד. הלילה הזה מדינת ישראל ועם ישראל יוצאים לדרך של תיקון, ואנחנו לא נעצור. אנחנו לא נעצור. אנחנו התחלנו בעילת הסבירות, ומי שחושב או מי שתוהה או מי שמתבלבל, אנחנו נאמר, אנחנו ממשיכים לוועדה למינוי שופטים. אנחנו לא נחכה 18 חודש. לא נחכה 18 חודש. כבר במושב הבא אנחנו נמשיך עם הוועדה למינוי שופטים. ואחר כך אנחנו נמשיך עם חוק יסוד החקיקה שלא יאפשר לבג"ץ לבטל חוקים. כי יש כנסת בישראל, ויש עם בישראל, והעם הזה יוביל את מדינתו כרצונו בדרך דמוקרטית. לא ניתן לכם לגנוב את הדמוקרטיה. ואתם יודעים, חברים יקרים, אתם יודעים, עכשיו נמצא טריק חדש לקרוא לקציני צבא, ושהם יהלכו עלינו אימים ויגידו אין לכם הגנה, לעם ישראל לא תהיה הגנה, מה נעשה בלי המטוסים, מה נעשה בלי הטייסים. ואנחנו נענה להם שתי תשובות. אנחנו נענה להם שתי תשובות. אנחנו נענה להם, מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר עלינו מכולם. את האמונה לאבד, וזאת התשובה הראשונה שניתן להם. אנחנו לא תלויים באדם כזה או באדם אחר, אנחנו תלויים בבורא עולם,
ואת החירות שלנו לא נמכור בעד שום הון שבעולם. ואת התשובה השנייה אנחנו ניתן להם רגע לפני שעולה לפה קצין בכיר ומסביר אותה. אנחנו נאמר להם, אנחנו לא מוכנים שקבוצת קצינים תהפוך את מדינת ישראל לרפובליקה של בננות. לא ניתן לקבוצת קצינים, לא ניתן לקבוצת קצינים להפוך, לסחוט אותנו באיומים. לא ניתן לקבוצת קצינים לדרוש פרוטקשן. לא נהיה כפופים לפרוטקשן. אנחנו קוראים לרמטכ"ל ולכל מי שאמון על אותם קצינים לקרוא אותם לסדר, ואם הם לא מוכנים לשחרר אותם מהצבא, כי הצבא לא ינהל את העם, העם ינהל את הצבא. אבל חברים יקרים, שלא יבלבלו אתכם, מדובר בבודדים. רוב הצבא, רוב הקצינים, הם קצינים קדושים, הם קצינים טהורים, הם קצינים שמוסרים את הנפש למען הגנת ישראל.